שלום חברים, אני רוצה להגיד לכם שבת שלום, נמצאת השבת, ולומר לכם שהשבת היא הזדמנות נפלאה לעשות פילוסופיה. אתם יכולים לשים ספר פילוסופיה מארון הספרים שלכם ליד המיטה, או בשולחן הסלון, להלעל בו, לקחת את הזמן, לחשוב. זאת הזדמנות נפלאה, המנוחה של השבת נותנת לכם את ההזדמנות לחשוב, לחשוב בנחת, לחשוב, לקחת את הזמן לחשוב, אולי לחלוק את זה יותר מאוחר עם מישהו או מישהי שקשובים למחשבות שלכם. אתם יכולים במהלך השבוע לכתוב את המחשבות. זאת ההזדמנות לצבור אנרגיה במחשבה. ובמיוחד לנו, בגלל שאנחנו ישראלים, בגלל שאנחנו יהודים, אז אנחנו יכולים באמת להשתמש ברעיון הנפלא הזה של השבת כדי להתקדם עוד בפילוסופיה. אז בהצלחה לכם.